קוניצ'ווה, הגעתם לעוד סרטון של אירה-צ'אן. לא, זאת מיכל מצוב, לא מצחיק. למה אמרתי את זה? כי היום אנחנו עומדים לפתוח קופסה שהגיעה אליי מיפן. קוראים לקופסה הזאת יומי טווינס נראה לי? כן? וזה קוואי מנצלי בוקס פרום טוקיו, שזה עיר הבירה של יפן. אוקיי, בואו נפתח נראה מה יש פה. תראו איזה חמוד, יש פה ציור של מנגה, אנימה, איך שלא אומרים את זה. טוב, תקשיבו, פעם הייתי חולה של סדרות יפניות, היום אני כאילו לא רואה טלוויזיה. אבל זה סופר חמוד, או כמו שאומרים ביפנית, קוואי. כן? טעיתי? תכתבו לי אם טעיתי. אוקיי, הדבר הראשון שאנחנו רואים פה, די בולט, יש לנו פה... אוקיי, רשום פה בייבי אלפקה. זה בעצם אלפקה, וזה סופר נעים, והוא הולך להצטרף לחברים שלו. אפי, אפי, מה אליי? זה מזכיר לי את האלפקה סגולה שמפליצה נצנצים. היי! הדבר השני שאני רואה פה, אני מזהה את הדמות הזאת. אוקיי, הכל פה ביפנית, אני לא יודעת לקרוא יפנית. בואו נראה מה אני קיבלתי. אוקיי, יש פה מחזיק מפתחות. זה בעצם כובע ופפיון, כן? חמוד. הדבר הבא שיש פה זה עט או טוש, אין לי מושג. כן, זה טוש שחור. ויש עליו כל מיני ציורים כאלה חמודים. הדבר הבא זה מדבקות. זה מדבקות של ביצה. יש פה חלמון בחלבון. כן, זה מדבקה, איזה מוזר. או, לא הסתכלתי על זה. יש פה בעצם את החוברת שאומרת מה יש בפנים. יש פה אוכל יפני. יוכבה לי פעם לטום. אלה, הנה הדברים שבתוך הקופסה, אבל אני לא עושה לכם ספוילר. יואו, פוקימון. והדבר הבא שאני רואה פה זה פתקיות, כן? ש... מה זה, בשר? אני לא מבינה כאילו איזה ציור זה. פתקיות עם דבק כזה, רואים? הנה. יש פה כזה מקום לכתוב, כזה בועית קטנה. אוקיי, הקופסה הבאה שיש לנו פה, יש פה מלא סושי ואני חולה על סושי. איך בא לי עכשיו סושי? מה זה? זה סוג של סושי, זה כזה מגומי כזה. זה לא מחזיק מפתחות, אבל אפשר לחבר את זה לשרשרת או משהו. הדבר הבא, סופר חמוד, זה פנקס של סושי, תראו איזה חמוד זה. ואחרון חביב, יש לנו פוטה יפני. רשום על זה טי פארטי. שמו הוראות, אני אקח אותו כזה שוכב לו, כאילו בג'קוזי. יש פה אחד שאוכל עוגיה, יש פה אחד שבועט באוויר. אוקיי, אני הולכת עכשיו לשתות את התה הזה, אני אגיד לכם איך זה. אז הנה התה שלי, תראו איזה חמוד זה, ממש כאילו יושב על הכוס. בוא נטעם את זה. ריח של תה רגיל. זה בטעם של כל תה שאני מכירה. אין בזה משהו מיוחד. אוקיי, אז זה כל מה שיש בקופסה, לא נשאר יותר כלום. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!